בוקר טוב. אנחנו נמצאות אחרי הודעה שנתניהו מידר את גנץ מהסכם השלום. נתניהו ממדר את יו"ר המפלגה שלך והוא משקר לכם. עד מתי תאמינו שהממשלה הפריטטית הזאת לא באמת קיימת? כן, קודם כל אני רוצה להגיד על בהקשר של ההסכם, שהוא הסכם ממש ממש חשוב. אנחנו ממש מברכים עליו. הוא חשוב ביטחונית, הוא חשוב מדינית, הוא חשוב כלכלית, והלוואי ועוד מדינות יצטרפו למהלך הזה. וגם אם לא שותפנו בתהליך, אנחנו ממש מברכים על התוצאה. הלוואי ויהיו עוד מהלכים כאלה שטובים שלא שיתפו אותנו, הכל בסדר. אני חושבת שעצם הנוכחות שלנו שם והדרישה שלנו שלא יקודמו דברים בצורה חד צדדית, בלי הסכמים ותיאום עם המדינות באזור, דברים שיכולים לערער את היציבות באזור ואולי אפילו יכולים לעלות בחיי אדם, אני חושבת שה הדרישות שלנו בסוגיה הזו אותתו לכל השחקנים שנכון יותר ללכת לכיוונים של שלום, ובזאת יש לנו את התרומה שלנו, גם אם באופן ישיר לא ישבנו בישיבה וגם אם בזמן אמת לא עודכנו על הכל. ובכל זאת את לא מרגישה שנתניהו גורם לכם נזק לכחול לבן? הסקרים לא מעודדים. תראי, אם מה שמנחה אותנו זה רק הסקרים, אז כמובן שלא היינו נכנסים לממשלת אחדות, אף אחד לא השלה את עצמו שזה יהיה נעים, שזה יהיה נוח, אף אחד לא חושב שזה ישתלם לנו פוליטית, אנחנו לא מופתעים מהסיטואציה הזו, אנחנו היינו מוכנים לשלם מחיר כבד למען האחדות, כי הבנו שזה צו השעה. אנחנו בכלל לא מודדים את עצמנו בשאלה האם מה שנתניהו עשה בסדר או לא בסדר, אנחנו מודדים את עצמנו בשאלה האם זו טובת מדינת ישראל. אבל השאלה אם אתם גם נפגעים, כלומר אם האג'נדות שלכם נפגעות ובעצם יכול מאוד להיות שיש בחירות וכחול לבן נמחקת בגלל החלטות לא טובות שלכם ובגלל שנתניהו לא רואה בכם באמת פקטור אמיתי, אלא... אז אני אענה ככה, פוליטית אני לא יודעת לומר לך מה יהיה, אנחנו בהחלט שילמנו וידענו שמשלם מחיר מאוד מאוד כבד על עצם הכניסה לממשלה, ועשינו את זה בלב שלם כי זו טובת המדינה. אנחנו מאוד רוצים באחדות הזו, עושים הרבה מאוד למענה, אבל יש לנו את הקווים האדומים שלנו, אוקיי? הקווים האדומים האלו שגם כתובים בהסכם, ואם הקווים האלו לא יכבדו אותם, אז באמת כבר לא יהיה טעם בישיבה שלנו בפנים, כי זה לא יצדיק את המחיר. קודם כל אנחנו נכנסנו כדי לתת מענה הולם לבעיות הקורונה, לכן גם התעקשנו שמשרד הביטחון ייכנס ויקבל סמכויות גדולות, כל מערך הבדיקות, קטיעת שרשרת ההדבקה הוא עבר אליו בראשון התשיעי, המערך יהיה מוכן ואני מקווה שנראה שיפור, אנחנו עובדים מאוד קשה מהמשרדים כדי לעשות עבודה בנושא הזה, ולכן גם ההתעקשות שלנו על התקציב הדו שנתי כדי לתת מענה לבעיות הכלכליות והחברתיות שעולות מהקורונה. הסוגיה השנייה שהיא קו אדום מבחינתנו זה שמירה על שלטון החוק, לכן אנחנו כל שני וחמישי בולמים כל מיני יוזמות לפסקת התגברות או לוועדת חקירה לשופטים, ולכן אנחנו גם לא נתפשר בסוגיה של מינוי תקין ונקי של שומרי הסף במדינת ישראל. כלומר אם אתם לא מתפשרים על זה וגם הליכוד לא התפשרו על מינוי בכירים, אנחנו בעוד שבוע הולכים לבחירות? כל מה שאני עכשיו אמרתי כתוב וסוכם בהסכם ששני הצדדים חתמו עליו לא לפני הרבה זמן, דבר לא השתנה מאז שחתמנו על ההסכם הזה, ומי שרוצה אחדות הוא מכבד הסכמים שהוא חתם עליהם, מי שרוצה בחירות לא מכבד הסכמים. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר, אין טעם להתקפל בסוגיות האלו, כי אם הליכוד בראשותו של נתניהו החליטו שהם מעוניינים בבחירות משיקולים שלהם, הם ימצאו את התירוץ התורן ללכת לבחירות, ולכן אני אומרת, אנחנו צריכים לדבוק בהסכם שעליו חתמנו, אלה הדברים שסיכמנו, אם אתם מעוניינים באחדות הזו, אנא תכבדו, אם לא, האחריות בהליכה לבחירות בעת כל כך קשה, תהיה אך ורק על הליכוד. כן, כלומר, שרה כהן, אני לא אשמע ממך גינוי לכך ששר הביטחון גנץ לא הותקן מראש על הסכם השלום, וקרוב לוודאי שיש בהסכם הזה גם מכירת נשק לאיחוד האמירויות, כלומר ראש הממשלה דחה את הדברים, דחה את הדיווח, אך אם דבר כזה קרה, במה הועלתם? אפילו במשרד הביטחון אין לכם שליטה. אז תראו, קודם כל ראש הממשלה טוען שהפרסומים הם לא נכונים, וגם בבית הלבן מכחישים, אנחנו לא מכירים עניין כזה, לא נאמר לנו לא בדיעבד, לא התייעצו איתנו, אנחנו לא מכירים עניין כזה. עכשיו,
שר הביטחון גבי אשכנזי ושר הביטחון בני גנץ ושר החוץ גבי אשכנזי יחלו לפעול ליישום ההסכם הזה מול האמירויות וגם מול האמריקאים, והם יוודאו שהאינטרסים הכלכליים והביטחונים של מדינת ישראל מכובדים ונשמרים, וגם שאנחנו תורמים לאינטרסים הכלכליים והביטחוניים. אם דבר כזה יעלה תוך כדי תהליך העבודה ונגלה שכן הייתה הבטחה כזו באיזושהי צורה, גם אם לא פורמלית, וזה אכן מאיים על האינטרסים הביטחוניים שלנו, זה פשוט לא יקרה, בשביל זה שאני עושה ביטחון. בואי נתקדם באמת למשבר הקורונה. את חברה בקבינט הקורונה, האישה היחידה בקבינט הקורונה. חברת הכנסת שאשא ביטון ויו"ר ועדת הקורונה צייצה אתמול התבטאות מאוד מאוד חריפה נגד החלטות הממשלה העתידיות, אולי על סגר בחגים. אני מבקשת שתעשי לי סדר בין החלטות הממשלה לבין המשמעות של זה בכנסת. הכנסת בעצם מבטלת את החלטות הממשלה. מי פה לא צודק? אתם מקבלים כממשלה החלטות לא טובות, לא על בסיס נתונים. בואי תסביר לי את המלחמה בין החלטות הממשלה לביטולן בכנסת. זו לא מלחמה, זה איזון בין שתי רשויות, מבצעת ומחוקקת, וזה בסדר גמור, כך צריך להיות, וזה בסדר שבוחנים אותנו, ואם צריך גם משנים החלטות שהתקבלו. אני אסביר את המורכבות. תראו, באפריל, או יותר נכון תראי, באפריל היה לנו סגר שמאוד קל להסביר אותו. הוא חד משמעי, היה סגר, הציבור מבין, לא לצאת מהבית, הוראה פשוטה, כואבת מאוד, עם מחיר כלכלי כבד. אנחנו עכשיו מנסים להלך בין טיפות הקורונה, לא ללכת למשהו שהמחיר הכלכלי שלו הוא כל כך גדול. ולכן כשאנחנו מנסים לייצר פתרונות ביניים, שכן מאפשרים תעסוקה, אבל מצד שני גם שוברים על בריאות הציבור, אז זה הרבה יותר מבלבל, זה הרבה יותר מאתגר להסביר דבר כזה. זה דבר הרבה יותר מורכב ליישום, להסברה, לאכיפה. ולכן ההתנהלות היא לא כזו פשוטה, וזה בסדר שכל אחד ימדוד כל החלטה ויחשוב אם היא תקינה או לא תקינה. אנחנו לא עשינו לעצמנו חיים קלים, לא הלכנו על משהו שנורא קל להסביר ונורא קל ליישם. אמרנו, אנחנו נמצא את דרך האמצע כדי לאזן בין האינטרס הכלכלי לאינטרס. השרה כהן, את חושבת שהממשלה פועלת בצורה טובה סביב משבר הקורונה? כי אזרחים רבים מרגישים שיש הוראות מבלבלות, שאתם חוזרים על עצמכם ואז משנים את ההוראות. האזרחים מבולבלים, נמצאים במשבר גדול. את חושבת שהממשלה פועלת בצורה תקינה? אני חושבת שאנחנו צריכים להשתפר, אני חושבת שהביקורת היא במקומה, אני חושבת שהאזרחים צודקים בביקורת שלהם, ויש לנו הרבה מאוד מקום לשיפור. עם זאת, אנחנו לא צריכים לפחד מביקורת וללכת רק למהלכים שיוציאו אותנו טוב. בסדר, ללכת להגיד לכולם אל תצאו מהבית, זו חוכמה מאוד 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 קטנה, שמטפלת ושגורמת לזה שהרבה מאוד אנשים יאבדו את מקומות העבודה שלהם, ולכן על אף שזה קשה ועל אף שזה יגרור עלינו ביקורת, אנחנו כן צריכים למצוא את דרך האמצע שתאפשר לנו שגרת קורונה, זה לא הולך להיעלם בקרוב, ולכן אני חושבת שיש לאן להשתפר. אני גם מאמינה שברגע שהצבא ייכנס לעומק העניין ומערך קטיעת שרשרת ההדבקה יהיה מוכן בראשון לספטמבר, אז אנחנו נראה הרבה יותר סדר. בתוך הממשלה, מי מעודד לסגר? תראי, כולם מקשיבים ומתלבטים, יש פה סוגיות מאוד מאוד כבדות. יש מומחים שחושבים שבמדיניות מתונה של הגבלות על התקהלויות במקומות סגורים, בערך מה שיש לנו עכשיו, אנחנו יכולים בזמן ממושך יותר לראות שיפור, ואפשר ללכת על האופציה הזו כרגע. ויש כאלה שחושבים שגם אם אנחנו ניתן לזה את הזמן, זה לא יביא ירידה בתחלואה. אני רגע אסביר איפה אנחנו נמצאים. כן. אנחנו נמצאים ברמת תחלואה שהיא מאוד גבוהה, 1,700-1,800 נדבקים ביום. היו ימים שגם 2,000 נדבקים ביום. והמהלכים שעשינו עד עכשיו בעצם בלמו את המשך העלייה, אבל לא הביאו לירידה. עכשיו, המצב הזה שאנחנו מדשדשים במקום, הוא מאוד מאוד מסוכן ממספר סיבות. ראשית, בתי החולים שלנו נשחקים, יש לנו הרבה מאוד חולים שצריכים לטפל בהם, יש חשש שבקרוב בתי החולים כבר לא יוכלו אפילו לעשות טיפולים אלקטיביים, זאת אומרת דברים שהם לא קשורים בחירום, פוגע בבריאות הציבור, זה פוגע לנו במערכת הבריאות שלנו, זה רע לנו כלכלית, כיוון שהעסקים לא ממש יכולים לצמוח ככה, זה ממרקר אותנו בעולם כמדינה אדומה שזה מאוד בעייתי, והכי גרוע, ברמות תחלואה כמו שאנחנו רואים כרגע, אי אפשר לקטוע את שרשרת ההדבקה. מדוע?
כדי לקטוע את שרשרת ההדבקה, צריכה שכל מי שנדבק והיה בסביבת מי שנדבק, יוכנס לבידוד. כשיש לך 2,000 איש, נניח בממוצע אומרים בן אדם פוגש ביום 15 אנשים, יש כאלה אומרים אפילו יותר. פירוש הדבר שביום את צריכה להכניס 30,000 אנשים לבידוד. אי אפשר לעשות את זה. מתי אפשר לעשות את זה? כשיש לך סדר גודל של 200 נדבקים, אם נהיה ממש משוכללים וחזקים, אולי נצליח אפילו ב-400 נדבקים, 500 נדבקים. לא ברמות שיש לנו כרגע, אז להוריד את רמות ההדבקה, אנחנו חייבים. אנחנו נמצאים במצב שאנחנו רוצים לראות האם הצעדים המתונים שלנו יכולים לקחת אותנו לשם. אם נגלה שלא, וביום חמישי יש קבינט קורונה נוסף ושם יוצגו הנתונים, בהחלט ייתכן שאנחנו נצטרך ללכת למהלכים שהם יותר מחמירים. יש האומרים סגר מלא, שאני לא בעד, ויש האומרים החמרות בהתקהלויות במקומות סגורים. למשל, כן מקומות עבודה בתעשייה, במפעלים. ובכל זאת, מנגד אנחנו רואים שבראשון בספטמבר מערכת החינוך מתחילה לפעול, אולמות האירועים, התרבות מתחילים לפעול, כלומר, זה בדיוק מה שמבלבל, כלומר, ביום חמישי יש קבינט קורונה שיבדוק את התחלואה, מצד שני, אתם כבר מודיעים על שחרור המשק. אנחנו לא דנו על שחרור המשק, ממש לא. להפך, שר התרבות הודיע שביום בראשון בספטמבר. בחוץ. אוקיי, יש דברים, האירועים בחוץ והאירועים בפנים, דינם לא אותו הדבר. ובאמת אני חושבת שכדי למנוע בלבולים, מאוד מאוד חשוב לייצר כללים אחידים, גם למקומות סגורים, שאנחנו נוכל לדעת כמה אנשים יכולים להיכנס למקום כזה על פי הגודל שלו, בין אם זה הופעה, בית כנסת, מסעדה, מה שזה לא יהיה, שיהיה כללים אחידים שההיגיון יהיה ברור, ובחוץ הכללים צריכים להיות אחרים. אין ספק שאנחנו צריכים לעשות משהו כדי להוריד את רמת התחלואה הזו, כי ברמה הזו אי אפשר להישאר לאורך זמן, מהסיבות שהסברתי. אז רק כהן, רק היום... ולכן אני רק אסביר עוד דבר אחד, גם אם הולכים על מהלך של החמרה, הוא צריך להיות לפרק זמן מאוד מאוד מסוים, כדי לא לייצר מחיר כלכלי גדול מדי, ואחרי שאנחנו עושים את זה, כדי שלא נחזור על הטעות בסגר הקודם, מה היה לנו בסגר הקודם? עשינו סגר, התחלואה ירדה, ואז מה קרה? היא טיפסה עוד הפעם למעלה. למה היא טיפסה עוד הפעם למעלה? כי לא היה לנו מערך טוב שיודע, כשהרמה נמוכה, מיד לבדוק את מי שחלה, לבודד את הרלוונטים ולשמור את זה נמוך. אם אנחנו הולכים עוד פעם למהלכים של החמרת ההגבלות, אנחנו צריכים לוודא שהפעם משרד הביטחון בתמונה, מה שלא היה בפעם הקודמת, שהוא עם מערך בדיקות אפקטיבי, שגם אם עשינו מהלך כואב, ההישגים שלו יישמרו לאורך זמן. השרה כהן, רק הבוקר בית החולים לניאדו הודיע ש24 חולים סיעודיים נדבקו מקורונה ממקור לא ידוע. החולים הסיעודיים, החולים המבוגרים עדיין נמצאים בסיכון הגבוה ביותר. מה את כשרה לגמלאים עושה בנידון? אז נחלק את הגזרה לשניים. יש את המוסדות ששם חיים סדר גודל של 4% מהאוכלוסייה המבוגרת בישראל. יש לנו 1,200,000 אנשים מעל לגיל פרישה בישראל. מעט מהם גרים במוסדות, אבל המוסדות ממש הם סכנה של חממת קורונה. מדגרת קורונה. עכשיו בגל הראשון 56% מהנפטרים היו מהמוסדות. הפקנו לקח מאוד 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 חשוב, וזה שחייבים לעשות הרבה מאוד בדיקות לעובדים שיוצאים ונכנסים מהמוסדות, כי הם שם פוטנציאל ההדבקה. אנחנו עושים ביום 7,000 בדיקות לעובדים כל יום, ורמת התחלואה ירדה מ-56, רמת התמותה מכלל הנפטרים ירדה מ-56% בגל הראשון, לסדר גודל של 24-25 בגל השני. זאת אומרת, מערך הבדיקות הוכיח את עצמו. צריך לבדוק מה היה שם ולקטוע את זה כמה שיותר מהר, כי זו סכנת חיים מיידית לאוכלוסייה הזו. הם בעצם הנפגעים הכי גדולים. בטח, בטח, גם כי הם חיים ביחד וגם אנשים סיעודיים ממילא יש להם מחלות רקע. אז זה מאוד מסוכן. עכשיו, חוץ מזה, יש את כל המבוגרים שגרים בביתם, שזה פחות מסוכן כי הם לא חיים ביחד, אבל יש להם גם מצוקות, והשבוע בישיבת הממשלה אישרנו תוכנית של מענה גם למבוגרים שגרים בבית, לא במוסדות. שזה אומר קודם כל למפות את הצרכים שלהם, להתקשר לאנשים, לראות מה הם צריכים, איפה הם נמצאים, חיים לבד, לא חיים לבד. להביא להם סל של שירותים שיגיע עד אליהם הביתה, אם זה שירותים של בנקים, של דואר, של אוכל, של תרופות, לתת מערך לתמיכה נפשית, שיחות טלפון להפגת בדידות, ביקורי בית אם צריך, לתת גם הנחיות לאיך אפשר כן לצאת החוצה, אנחנו לא רוצים שהם יישארו בבית חודשים רבים, זה יגמור אותם נפשית, אז איך עושים יציאה החוצה בטוחה, יש לנו גם תוכניות בנושא הזה, וככה אנחנו רוצים בעצם לייצר להם שגרת חיים בזמן הקורונה שהיא סבירה.
השרה כהן, את האישה היחידה בקבינט הקורונה, אחרי שלא היו שם נשים בכלל, צורפת לקבינט. גם את סוג של עלה תאנה, כדי שלא יגידו שכל הקבינט מורכב רק מגברים? אני חושבת שאני משתתפת, כמו כל אחד מהמשתתפים בקבינט הזה, ואני חושבת שלעצם הישיבה שלי שם יש תרומה, לא רק עצם, לא מזה שאני רק אישה, אני גם מתעסקת במבוגרים שזה רלוונטי, אני חושבת שתפיסת צורת החשיבה האנושית גם היא מגוונת והיא חשובה, ואני חושבת שמאז שאני יושבת שם, למשל, אני אביא לך דוגמה מהדיון בשבוע שעבר, העלו הצעה, בואו כדי לשמור על המבוגרים, נכניס אותם לסגר של חודש בבית. קטסטרופה. פרופסור יושב ומסביר, נותן הצעה כזו, לא אחראית, לא רצינית, לא מוצדקת, מכלילה ציבור שלם, יוצרת לו נזק עם השלכות הרוחב מטורפות. וגם יש לציין גם לא אכיפה. גם למה, את יודעת, בן אדם בן 67 בריא, הוא לא בקבוצת סיכון גדולה יותר מבן אדם בן 50 עם השמנת יתר. בסדר, אנשים צריכים להבין את זה. לא צריך להסתכל על כל המבוגרים כאל קבוצה אחת, זה צריך פה מדיניות דיפרנציאלית, מי שיש לו מחלות רקע סיעודי וזה זה דבר אחד, מישהו עצמאי בריא זה דבר אחר. אז הנה דוגמה לרעיון שאני חושב, שברגע שאני ישבתי שם, היה מי שבא ונלחם מנגד שלא יהיה ולא יקום דבר כזה. זה חשוב. את חושבת שצריך להיות עוד נשים בקבינט הקורונה? בוודאי. כלומר הקבינט עצמו מורכב. בצורה לא טובה בגלל שאין שם הרבה נשים? אני הייתי רוצה לראות עוד נשים בכל פורום של קבלת החלטות, כי אני חושבת שזה יהפוך את ההחלטות לטובות יותר ונכונות יותר. שרה לשוויון חברתי וגמלאים, מירב כהן, תודה רבה. תודה לך.